שקט רגע. עכשיו שמואל חזיר מציג את צלחת האליפות לפני האוהדים. יש! חגיגה באדום, הערב בטדי. היה דבר כזה? ומה אתה אומר? קיזוז או לא קיזוז? קיזוז או לא קיזוז? קימתו אותה. קימתו אותה. יואו, זה הרבה. יש אליפות. ווליד בדיר, אחד ווליד בדיר, אחד השחקנים היותר נחמדים שהיו. ורמו תותח. תן לי. תגביר קצת, תגביר. אני אתערב עם השחקנים. שמן האיש בכל שפספס הערב פנדל, אבל מי זוכר את זה עכשיו? איזה גוף. מה, דדי בן דיין לא שיחק? למה? לא יודע. הוא ערבי? בטח מוצב בטח. אתה יודע, בגביע, איך הם... לא רבים מאוהדי הפועל תל אביב צריך לומר, מי לא לפני להסתכל עליהם. אתה יודע איך הנה, רגע. בתואר אליפות אדום. מכבי חיפה. איזה תמונה מחר בעיתון. איזה תמונות. מה הקשר הענו? בני יהודה. מה הקשר? מה עשו לזה? לא הצליחה לעשות את זה. לא יודעים. לבני יהודה, גם בלא המחמאות חייבים לציין לביתר ירושלים, שתי הקבוצות הללו, ביתר כאן בטדי, בני יהודה, בבלומפילד, שיחקו עם כל הנשמות, עם כל לב, ושיחקו מפתיע, בגביע מי תהיה האלופה העונה, ולשחקני השחקני בני יהודה שהפסידו, והשחקנים האלה של הפועל תל